היום אנחנו נאמר מסכת מגילה דף י"א, אנחנו ממשיכים ב, כן, ב, ב, בחלק האפשר להגיד מאוד מעניין, גם מאוד לא אופייני לגמרא, שפתאום יש לנו בערך שבעה דפים, שכאן אנחנו בעצם דורשים כל מיני עניינים של המגילה, כל מיני פסוקים, התחלנו אתמול עם מה שנקרא פתיח טוב, שזה בעצם איך שהיו פותחים את הדרשות שלהם על מסכת מגילה, שזאת אומרת, הם בעצם לוקחים פסוק ממקום אחר, כן, סגנון של דרשה בימים ההם, ומקשרים את זה לעניין המגילה. אז נסיים את העניין הזה היום, ואז נעבור לדרשות ממש על המגילה עצמה. מתחילים מויהי בימי אחשוורוש, ומשם אנחנו נמשיך. הדף היום מוקדש על ידי טרי של רפואת בעלה חיים בן פגה ריבה. Um, אני גם מזכירה לכולם את ידידי הדרן, שזה בעצם דרך שאנחנו פעם בשנה מבקשים תחומות, uh, לגייס תחומות בכדי שנוכל להמשיך בכל הפעילויות שלנו. Um, שזה כולל גם השיעור היומי, לדף היומי, גם כל התכנים שיש באופן שבועי, דף משלהן, גפ"ת ואחרים, וגם uh, לקורסים שיש לנו, כמו הקורס ב... לבנות, כאילו ה... של הרבנית חנה דרייפוס, שעכשיו ממשיך, כאילו הקורס הזה ממשיך, מי שלא הצטרפה עדיין אפשר להצטרף, זה קורס בעצם בלימוד כלים, הקניית כלים בלימוד גמרא, זה ארבעה שיעורים, אנחנו כבר עשינו השבוע עת השלישי, אז מי שרוצה יכולה עדיין להצטרף, יש עוד שיעור אחד בשבוע הבא, יש גם תוכניות לנשים צעירות, כלומר בחברותא בניחותא לאורך כל השנה, בשיתוף פעולה עם כל המדרשות בבתי המדרש, אז uh, כן, כדאי להצטרף לכל הדברים, וגם כמו שיש, כל החומרים שלנו כולם באתר, אפשר, אפילו אם לא מצטרפים לשיעורים, אפשר להגיע אליהם מאוחר יותר, כל הזמן הם נמצאים ונגישים. אוקיי, okay. עכשיו אנחנו נמשיך בפתיחות. אז רב דימי בר יצחק יש גם דף היום דף נובע, אז אפשר uh, לפתוח את זה כרגע. רב דימי בר יצחק מתחילים מסוף יהוד עמוד ב, פתח לפיתחא להי פרשת המחך, הוא התחיל את עילן המגילה מכאן. כי עבדים אנחנו ובעבדותנו, עבדותנו לא עזבנו אלוקינו, וית עלינו חסד לפני מלכי פרס. עכשיו, מתי הקדוש ברוך הוא שם עלינו חסד לפני מלכי פרס? כן, בעצם היינו עבדים, בעבדות לא עזבנו את הקדוש ברוך הוא, והוא שם עלינו חסד ממלכי פרס. ברור, מתי זה? בימי המן, כי אז היו בשלטון הפרסיים. רבי חנינא באפרפה פתח פיתחלה להי פרשת המחאה. הרכבת אנוש לראשינו בנו באש ובמים. כי עכשיו, מה זה הבאנו בנו באש ובמים? באש בימי נבוכנצר הרשע. ובמים בימי פרעה. כאילו באש נבוכנצר יש שתי דעות. במדובר, אם זה האש, לדעתי זה הפשט של חורבן המקדש שנשרף על ידי נבוכדנצר, יש כאלה שאומרים, זה, זה החברים של דניאל, שלפי המסורת, זה חנניה ושלב עזריה, שהיו, ששמו אותם בכבשן האש, זה גם אש, ובמים זה ימי פרעה, זה ים סוף, והמשך הפסוק, ותוציאנו לרוויה, שיצאנו שם עם הרבה עושר, וכאלה, זה בימי המן. רבי יוחנן פתח לפתחלהי פרשת המאחה, כן, שמתם לב שכשציטטו את הפסוק בהתחלה, הם לא ציטטו את כל הפסוק, זה אופייני בקטע הזה, נראה הרבה פסוקים שהם קוטעים את המשך הפסוק, למרות שהמשך הפסוק זה גם חלק חשוב. רבי יוחנן עשה את המחא, זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל. רא, כן, השם זכר את החסר והאמונה לנו, ראו כל אפסי ארץ את ישועת אלוהים. אז כל אפסי ארץ ראו את הישועה. מתי ראו כל אפסי ארץ את ישועת אלוהינו? כאילו, זה בעצם אומר, כמעט כל העולם רא, ראו. איך כל העולם ראה? בימי מונחי ואסתר, כי היו בכל מדינות המלך, ושם הייתה מוחמה, ובכל מקום היהודים גברו, אז זה כנראה היה הפסוק הזה. ריש לקיש פתח לפיתח עליי פרשת המחאה, ארי נוהם ודוב שוקק מושל רשע על עמדל. אז מי זה הארי נוהם? זה, ארי נוהם זה נבוכנצר הרשע. איך אנחנו יודעים שהוא ארי נוהם? תכתיב בעלה אריה מסובח, מסובחו. וזה רמז ל... כאילו זה מדבר על, על נבוכנצר, שהוא עלה מה... הוא היה בסבך. דוב שוקק זה החשוורוש. דכתיב ב, ב"וארו חיבה אחרי תניאנה דמי לרו, לדוב" כאילו זה המראה שדניאל רואה בחלום ואחרי זה רואים משהו שדומה לדוב ותאמר רב יוסף אלו פרסים, לפי רב יוסף זה היו הפרסים אז הנה הדוב זה רמז לפרסים שזה אחשוורוש עכשיו למה לדוב שאוכלים ושותים כדוב ומסורבלים בשר כדוב, כן, הם תמיד במשתה ושותים הרבה יין, הם שמנים כזה כמו דוב, מגדלים שיער כדוב, יש להם הרבה שיער וגוף, ואין להם מנוחה כדוב, כן, הם חסר מנוחה כל הזמן בפעילות. מושל רשע, כזה המשך הפסוק, ששוב, לא ציטטו את הכל, כי על ההרים מסיבוכו, אני אקריא את כל הפסוק, רבי ירמיהו, ומשחית גויים נשא, יצא ממקומו לשום ארצחה, שמה, כן, uh, רק שנייה, עליהם סיפוחו, ו... אוקיי, okay, טוב, טוב, כאן לא, אין את כל הפסוק, אבל ההמשך זה... Uh, רק שנייה, אוקיי, okay, אז זה מושל רשע על עם דל. אז מה זה המושל רשע? זה המן על עם דל, אלו ישראל שהם דלים מן המצוות. כאילו, הוא הצליח... להתגבר אלינו בגלל שהיינו דלים מן המצוות, לא היו לנו מצוות, זכויות שעמדו uh, לזכותנו. רבי אלעזר פתח לפתח עליי פרשת המח, בעצרתיים ימח המקרע, ובשפלות ידיים לדלוף הבית, כן? בגלל שאנחנו עצלים, אז הרי התקרה, כן? יתחילו, הקורות של התקרה יתחילו להתפרק, ובשפלות ידיים... ידלוף הבית, ואז פתאום, כן, יתחילו לטפטף לתוך הבית, כן, מאוד <אף> אופייני <אף> להיום, כל הגשמים והשבוע הזה. בשביל עצלות שהיה להם לישראל שלא עסקו בתורה, נעשה אסונו של הקדוש ברוך הוא מח. Okay? ראינו הדרשה הזאת במסכת אחרת, כן, זה היה בתענית. בגלל עצלות של העם שלא עסקו בתורה ובמצוות, אסונו של הקדוש ברוך הוא נעשה מח. מה הכוונה? סונו של הקדוש ברוך הוא זה לשון סגי נהור, מדובר על הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא בעצמו נעשה מח, מה זה מח? אין מח אלא אני, שנאמר אם מח הוא מערכך, כן, אם אתה עני ולא יכול לשלם, זה הפסוק בתורה, ואין מקרא, אז איך אנחנו יודעים, ש... אז מח זה אני, איך אנחנו יודעים שמדובר בקדוש ברוך הוא? כי אין מקרא אלא הקדוש ברוך הוא. מי זה ימח המקרא? מי זה המקרא? מי ששם את ה... הת... קורות, זה הקדוש ברוך הוא שנאמר, המקרא במים עליותיו. כן, הקדוש ברוך הוא הוא זה ששם את הקורות, במים, כאילו הוא מסדר אותם במים, את העליות שלו, יש כמה פרשנויות שונות של הפסוק הזה, אני לא אתכנס לפרטים, אבל בעיקר מה שמדובר כאן, בגלל שהיינו אצילים, הקדוש ברוך הוא נעשה מח, זאת אומרת, הוא הפסיק לעזור לנו בעצם. רב נחמן בר יצחק, פתח לפתח להי פרשת המהך, שיר המעלות, לולא השם שהיה לנו, יאמר נא ישראל, לולא השם שהיה לנו, בקום עלינו אדם. כן, אם לא היה הקדוש ברוך הוא לעזרתנו, כשקם עלינו אדם, הרי, כן, היינו בצרות. אז מי זה האדם? אדם ולא מלך, כן? ומי זה, מתי קם עלינו אדם ולא מלך? בדרך כלל זה מלכים שעומדים נגדנו. במקרה הזה זה היה המן הרשע שהוא סתם אדם ולא מלך. לכן זה רמז למגילה. רמה פתח לפתחלה את פרשת המח, ברבות צדיקים יסמך העם, ובמושור רשע יאנח העם. אז מה זה ברבות צדיקים יסמך העם? זה מרדכי ואסתר דכתיב, העיר שושן צהלה ושמחה. אז אם הצדיקים, כן, אז יסמכו העם, זה מרדכי ואסתר, ובמושור רשע יאנח העם, זה המען, והעיר שושן נבוכה. כן, הם משתמשים בשני פסוקים הפוכים בעצם במגילה, שכשאמן היה, כן, אז היה קשה, וכן, היו נבוך, אז הם נאנחים, וכשיש צדיקים, אז הם שמחים. רב מנא אמר מהחם, כי מי גוי אשר לא אלוהים קרובים אליו? כאן הם לא מביאים אל, איזשהו הסבר, אבל הכוונה, איזה גוי אשר לא אלוהים קרובים אליו, בעצם המן טען, ישנו עם אחד מפורזר, מפורז בין העמים, וכאילו אין להם גם אלוקים. אלוקים, רחוק מהם. וכאן הם באים ואומרים, לא, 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 מי גוי אשר גו, אלוהים קרובים אליו, זה בעצם התגובה לפסוק הזה. וגם הבאה זה תגובה, רב אשר אמר מהכה, או הנישא אלוקים, אתם okay, צריכים לקרוא את כל הפסוק. שנייה, או הנישא, לא אני לא מוצאת, שנייה עונת, או הנישא אלוקים לבוא לקח לו גוי מקרב גוי במסות ובאותות ומלפתים. או במחמה, או וביער חזקה וזרועי נטייה ואורעים גדולים, ככל שעשה לכם שם לוקחתם למצרים בעיניך. בעצם, מי גוי אשר, כן, מאיפה הניסה אלוהים, האם הוא ניסה לעשות את זה לעם אחר? כן, והתשובה היא, כן, הוא עשה את זה לנו בסיפור של פורים. ויהי בימי אחשוורוש, אוקיי, אנחנו היינו חושבים שאוקיי, אנחנו מגינים עכשיו בתחילת המגילה, אבל עדיין אנחנו בפת... בפתיחות של הדרשות. אז עכשיו, הפסוק הזה אמר רב, ואי ואי. מה זה ואי ואי? זה שילוש של שני דברים. זה כאילו אומרים ואי ואי, שזה שתי לשונות של בכי כזה. הדה דכתיב והתמכרתם שם לאויביך, לעבדים ולשפחות. אוקיי, כאן אנחנו בפסוק בתורה, בדברים, בתוך הקללות. כתוב, uh, והתמכרתם שם לאויביך, לעבדים ולשפחות, ואין קונה. יש שני דברים גרועים בפסוק הזה. אנחנו נמכרים לעבדות, אבל אין אף אחד שרוצה לקנות אותנו בעצם. ומה הסיבה? למה מדובר בפורים? כי מה קרה בפורים? בעצם התמכרנו לעבדות, אבל אף אחד לא רצה אותנו בגלל שהלכו להשמיד אותנו, אז למה שמישהו יקנה עבדים שעוד שנייה הם יהרגו? ולכן זה הוואי והיא, שני דברים גרועים. דבר אחד, אנחנו נמכרים לעבדים, דבר שני, אין אפילו אף אחד שרוצה לקנות אותנו, בגלל שאנחנו יוצאים להורם. ושמואל אמר, לא מעסתים ולא גרתים לכלותם, אוקיי? Okay? להפעיל בריתי איתם. אז מה הפסוק הזה? לא מעסתים, זה שלבים שונים, נראה. קודם דברי שמואל, אז דברי הברייתא, עם שינויים קטנים, הברייתא מפרטת יותר, וגם יש קצת שינויים באיזה מילה מתייחס. מתייחסת לאיזה תקופה. לא, אוקיי, okay, הכוונה בפסוק בעצם שהקדוש ברוך הוא לא מאס אותנו למרות שעזבנו את המצוות ואת התורה וזה, הוא לא מאס, הוא לא זה, כן, לא, לא גאלתים לכלותם להפעיל בריתי איתם, עדיין יש ברית, הקדוש ברוך הוא עדיין לצידנו למרות, כן, כל הבעיות. אז עכשיו, מה זה לא מאסטים? בימי יוונים, כן, שהקדוש ברוך הוא הציל אותנו בסוף מהיוונים. ולא גאלתים בימי נבוכד נצח. יש כאלה שאומרים זה לא נבוכנצר, כי זה היה לפני היוונים, ודווקא מדובר בזמן, יש להם נוסף בימי אדריאנוס, קיסר, שזה הרומאים. ולכלותם בימי המן. להפעיל בריתי איתם בימי פרסים, אפילו אם נגיד הרומאים עדיין זה לא לפי הסדר, כי זה אחרי המן, אבל טוב, נשאיר את זה הצידה. כן, לכלותם בימי המן, בגלל שהמן רצה לכלות לחל, אותם. לחלות אותם, להבהיר בריתי איתם בימי פרסיים. זה גם קצת מוזר למה פרסיים, פתאום אם כבר דיברנו על המן, אז גם שם יש נוסחאות שונות. כי אני השם אלוקיכם בימי גוג ומגוג. אז בעצם השם יהיה השם, כן, וכולם ידעו. במנית אתנו לא מעשתים בימי כסדים. מתחילים עם הכסדים, עם הבבלים, כשעמדתי להם דניה, חנניה, מישאל ועזריה. ולא גאלתים בימי יוונים שעמדתי להם שמעון הצדיק היו בניו ומתתיהו כהן גדול. כן, כאן יש פירוט מה הקדוש ברוך הוא עשה בכדי, כן, בגלל שהוא לא מאס אותנו ולא גאלתים ולא קילה אותנו וכולי. לכלותם בימי המן שעמדתי להם מרדכי ואסתר. להפר בריתי איתם בימי פרסים, וכאן גם יש שינויי נוסחאות שזה הרומאים. שעמדתי להם את בית רבי וחכמי הדורות. כן, כאן הגיוני יותר, כי רבי היה לרוב ביחסים עם הרומאים. כי אני אשם אלוקיכם, לעתיד לבוא שאין כל אומה ולשון יכולה לשלוח בהם. רבי לוי אמר מהאחד, אנחנו מגיעים כמעט בסוף הפתיחתאות, ואם לא תורישו את יושבי הארץ, okay, צריכים לקרוא את כל ההמשך. מפניכם, והיה אשר תותירו מהם לסיקים בעיניכם ולצנינים בצדכם, וצררו אתכם על הארץ אשר אתם יושבים בה. זה פסוק מבמדבר. זה די ברור שמדובר כאן על עמלק ואגג ושאול, וזה שהוא לא הרג את שאול, כאילו אם לא תורישו את יושבי הארץ, מה יקרה בעצם? הם יהיו לסיקים בעיניך ולצנינים בצדכם, כן? כמו קוץ בצד שלכם, שזה בדיוק מה שקרה עם המן. רבי חי אמר מהך, המשך הפסוק הבא זה והיה כאשר דימיתי לעשות להם, אעשה לכם. כן, בדיוק מה שרציתי לעשות לאויבים, אני אעשה דווקא לכם. זה הייתה סכנת השמדה בזמן מרדכי והסכם. אוקיי, אז זה כל הפתיחתאות, עכשיו אנחנו עוברים לפסוקים עצמם. אז מתחילים עם המילה אחשוורוש, אוקיי? אחשוורוש, אמר הרב, מה דרשת השם אחשוורוש? אז נראה כל מיני דרשות. אמריו, אחיו של ראש בן גילו של ראש, הוא האח של הראש, מי זה הראש? נבוכדנצר, כן? כי הוא היה ראש הרשעים בעצם, וגם בן גילו, זה לא אומר שהוא היה באותו גיל, אלא דומה לו. כן, אז בואו נראה, אחיו של ראש, אחיו של נבוכדנצר הרשע שנקרא ראש, שנאמר, אנטורשא דידהבה. הוא נקרא ראש של זהב, בפסוק, במה, אני מניחה שזה דניאל, כן, בדניאל. ואם כן, הוא כנראה הראש, ולכן הרמז לראש לזה. ובין גילו של ראש, הוא הרג, הוא ביקש להרוג, כן, הוא התנהג בדיוק כמותו. אז, נבוכנצר הרג אותנו, והוא רצה להרוג אותנו בפשוורוש. הוא החריב, והוא ביקש להחריב. שנאמר במלכות אחשוורוש, בתחילת מלכותו, כתבו שטנה יושבי יהודה וירושלים. Okay? כאן מסביר, מסבירים, שבעצם כבר התחילו, הוא היה חלק מ... כי אם לא ידעתם, אחשוורוש מופיע בספר עזרא, שדווקא כשהעם התחילו לבנות את בית המקדש פעם שנייה, בעצם הוא היה יחד עם אחרים שכתבו שטנה, כאילו איזשהו דבר לעצור את היהודים מלבנות את המקדש. אז כמו שנבוכנצר החריב את המקדש, הוא רצה להחריב את אלו שבונים מחדש את בית המקדש. הוא, הוא שמוע למה, אוקיי? Okay, דרשה אחרת. אוקיי, okay, אז הראשון זה רב, אחיו של ראש ובן גילו של ראש. שמואל אמר שהושחרו פניהם של ישראל בימיו כשולי קטירה. כן, הושחרו פנינו כמו מה שבתחתית הקטירה, בעצם היינו מלאים בעבירות וכאלה ולא מצוות. ולכן היה ראוי לנו להרוג. רבי יוחנן אמר, קוש... כן, אז אחד מתייחס לאחשוורוש, אחד מתייחס לעם ישראל בזמן אחשוורוש. רבי יוחנן אמר, כל שזוכרו אומר אך לראשו. כן, okay, מי שזוכר אותו אומר, רק שנייה מה הכוונה כאן, אח לראשו, או, 아, אוי, רש"י אומר אוי לראשו, אוקיי? Okay? אומרים, כן, אח לראשו, אוי לראשו. רבי חנינא אמר שהכל נעשו ראשין בימיו, החשוי ראש מלשון ראש, ראש זה עני, כולם הפכו לעניים בימיו, שנאמר, ויסם המלך החשוי ראש מס, כן, הוא שם מס על כל הארץ, אז כולם הפכו לעניים בזמנו. הוא אחשוורוש, עכשיו אנחנו דורשים את המילה הקודמת, כן, הוא ויהי בימי אחשוורוש, זו הפעם הראשונה שזה מופיע, אז התחלנו לדרוש את זה. ואז אומרים, כן, ויהי בימי כבר דרשנו, אתמול, שזה בעצם, כן, מעיד על דבר רע שיקרה. ואז כתוב, הוא אחשוורוש, אז מה זה ה"הוא"? למה כתוב הוא אחשוורוש? ועכשיו נשווה את זה לכל מיני מקומות אחרים, שמופיע, הוא עם איזשהו בן אדם. הוא בראשו מתחילתו ועד סופו, הוא בעצם, הוא, מה שאתם רואים זה היה ככה מההתחלה ועד הסוף, כן, okay? הוא תמיד היה רשם. הוא עשו, הוא בראשו מתחילתו ועד סופו, הוא דתם ואבירם, הם בראשו מתחילתם ועד סופם, כן, okay? זה קלאסי למדרש, אנחנו לוקחים איזשהו מישהו שעשה משהו לא טוב ואומרים, כן, זה היה איך כאילו מההתחלה ועד הסוף הם היו כאלה. הוא המלך אחז, הוא בראשון מתחילתו ועד ספו. כן, גם אחז היה מלך אשה, והוא, כן, הוא בראשון. אברהם הוא אברהם, גם אצלו מופיע הוא עכשיו, מה? הוא רשע? לא. עכשיו נראה שיש חלק שכתוב הוא. כוונה ב"הוא" זה היו אותו דבר כל הזמן. עכשיו נגיע לאלו שזה חיובי ולא שלילי. הוא בצדקו מתחילתו ועד ספו. הוא, אהרון ומשה, הם בצדקם מתחילתם ועד ספם. אוקיי? Okay, אז שניהם, כן, גם, כאילו, לא שניהם, שלושתם, אברהם, משה ואהרון, הם היו אנשים של צדק. ומההתחלה ועד הסוף. דוד, הוא הקטן, אוקיי? Okay, עכשיו, מה זה הוא הקטן? הוא בקטנותו מתחילתו ועד ספו. הוא הקטין את עצמו, כאילו, למרות שהוא היה, כן, זה תמיד הבעיה במלאכים וכאלה אנשים מצליחים, שהם, כן, זה מגיע לראש שלהם. לא, הוא בקטנותו מההתחלה ועד סוף. הוא היה עניו, בשם שבקדנותו הקטין עצמו אצל מי שגדול ממנו בתורה, כך במלכותו הוא הקטין עצמו אצל מי שגדול ממנו בחוכמה. אוקיי, okay? הוא בעצם השפיל את עצמו גם בעניין תורה, okay, זה על פי מדרשים שבעצם הוא, כן, זה היה, שנייה עונד, שנייה זכיר, כן, שאצלו זה היה, כן, בתורה ש... כן, על מפיבושת, נכון. זה היה מפיבושת, אומרים, למה קרא לו, קרא לו קראו לו מפיבושת בן שאור? שהיה מבייש פני דבי בהלכה. Okay? שבעצם הוא היה יותר טוב מדבי בעניינים הלכתיים, או לפחות דבי נתן לו לעשות את זה. ואז הוא הקטין את עצמו. אז גם במלכותו הוא הקטין את עצמו, אצל מישהו גדול ממנו בחוכמה, זה כשהוא לקח עצה מהכי טובה פעמיים, נכון? אז זה בעצם, לפעמים, אנשים גדולים מדי ואומרים, אני יודע יותר טוב מכולם, לא הוא היה מוכן לקבל עזרה, אז הוא הקטין את עצמו. עכשיו למילה הבאה, המולך, כן, המולך מהודו והכוש, אז בואו נראה המולך, אמריו שמלך מעצמו, אוקיי, okay? מה זה אומר? הוא מולך, זה אומר הוא לא קיבל את המלכות מאבא שלו, אלא הוא בא מבחוץ, אוקיי, okay? הוא היה מלך שהגיע מבחוץ. עכשיו, אמרי לה לשבח ואמרי לה לגנאי, יש כאלה שאומרים זה דבר חיובי, יש כאלה שאומרים, לא זה היה דבר שלילי. אמרי לה לשבח איך דלו אביין אשתך שבלמלכה כבתה, כאילו לא היה מישהו אחר ראוי, הוא היה הכי ראוי מבין האפשרויות, ולכן הוא מלך. כן, זה לפעמים יותר טוב לקבל את המלכות בגלל הזכויות, מאשר בגלל שהאבא היה מלך. אבל השני, אמר לגנאי, יש כאלה שמסבירים את זה לגנאי, דלו אבי חזה למלכותה. הוא לא היה ראוי למלכות, אז איך הוא הגיע לשם? ממוני יותר יהודיה הביקה. הוא פשוט שילם המון כספים בכדי להיות המלך. זה לא דבר חיובי. מהודו ויד כוש. עכשיו, מה זה מהודו ויד כוש? כן, האם זה אומר מקצה אחד לקצה השני של העולם? כן, אז בואו נראה. רב ושמואל אחד אמר, יש מחלוקה ביניהם, אנחנו לא יודעים מי אמר מה. הודו בסוף העולם וכוש בסוף העולם, כן? הכוונה מהודו ויד כוש, כן? זה הפשט, מהמקום הכי רחוק לכיוון הזה, על המקום הכי רחוק בכיוון הזה. אבל, חן אמר, מה, הודו וכוש, תבי הדאדיה הוקיימה, הם היו זה ליד זה. ואולי הם היו, בואו נגיד, ערים המרכ... או המדינות המרכזיות במלכאות. במ... במוח... ומה זה בא להגיד מהודו וביד כוש? כשם שמלך על הודו וכוש, שבעצם זה היה המרכז, כך מלך מסוף העולם עד סופו. כשניהם זה אותו דבר, שבסופו של דבר הוא מלך על כל העולם. אבל הכוונה, שהוא בעצם מלך על שני ערים אלו, וכמו שהוא מלך עליהם, כי שם הוא היה ליד, כאילו היה לו כוח למלוך שם, גם כנראה היה כוח שלטונו גם למקומות הכי רחוקים, מהמרכז. היוצא בדבר אתה אומר, אותו דבר יש אותו ויכוח לגבי שלמה המלך, כי הוא רודה בכל עבר הנהר, מטיפסח ועד עזה. אז רב ושמוח, אחד אמר, תפסח בסוף העולם ועזה בסוף העולם, אמר, תפסח בעזה ובהדיה הדדיה, וכי הם היו זה ליד זה. כשם שמלך על תפסח ועל עזה, כך מלך על כל העולם כולו. אז יש גם אותה דרשה לגבי שלמה. שבע ועשרים ומאה מדינה, כן? הכי נוח היה להגיד מאה עשרים ושבע, למרות שהרבה פעמים התורה כותבת בצורה הזאת, אבל בכל אופן הם דורשים. אמר רב חיסטה בתחילה מלאך על שבע, ולבסוף מלאך על עשרים, ולבסוף מלאך על מאה. זה היה, כן, השתלשלות העניינים. קודם היה מלך על אזור קטן, ולעד לאט הוא הפך למלך על הכל. אבל שואלים על המעט, ההוא שני חיי אמרם, שבע ושלושים ומעט שנה, מה דרשת בי? כן, היה אפשר לשאול את זה על שרה. מה אצל שרה, כן, על חיי שרה? כן, גם שם כתוב, וזה מעניין, כי זה גם. שבע ועשרים ומאה, ושם לא שואלים כי שם באמת יש דרשות, כן? שהיא הייתה כמו, שהיא הייתה, בסוף היא הייתה כמו בין, בין שבע לחטא, או ליופי, יש כל מיני אפשרויות איך להסביר. בכל אופן, אני אומרים אצל עמרם שכתוב שבע ושלושים ומאה שנה, כן? לא בדיוק אותם מספרים, אבל אותה צורה, מה, מה אפשר לדרוש? אז אומרים, אה, לא, אי אפשר לשאול שאלה כזאת. שאלה נכת נקרא יתרה הוא מחדיטי, כאילו. אצלנו זה פסוק מיותר, אצל עמרהם זה לא פסוק מיותר, רצו להגיד בין כמה הוא היה במותו, אבל כאן זה פסוק מיותר, למה זה מיותר להגיד מאה אה, שבע ועשרים ומאה המדינה? כי אם החטאתי מהודו ויד כוש, אם כבר כתוב שהוא מלך מהודו ויד כוש, אז שבע ועשרים ומאה המדינה למה לי? כאילו הרי עכשיו אנחנו לא יודעים, אילו לא היה כתוב במגילה לא היינו יודעים שזה מאה עשרים ושבע מדינות, אבל הכוונה כאן אם כבר כתוב מה השטע, כן, הוא מלך משם עד שם, שזה כבר, כן, אנחנו יודעים שזה הרבה, למה צריך לתת בדיוק את המספר? אז שמאמינה לדרשת הנכאה, אנחנו דורשים. תנו רבנן, שלושה מכו בכיפה. אם כבר דיברנו על זה שאחשוורוש מלך על כל העולם כולו, נראה שהיו שלושה כאלה, שמכו על כל העולם כולו, ואלו הן כיפה זה כאילו כמו תחת כיפת השמיים, כן, שהם שלטו בכל העולם. אף אב, אחשוורוש ונבוכדנצר. אך אב דכתיב חי אשם, עכשיו נוכיח מפסוקים, חי אשם אלוקיך אם יש גוי וממלכה שלא שלח אדוני שם לבקש לך, כי בעצם זה עובדיה אומר לאליהו, שאחיו חיפש בכל מלכותו, בכל, כן, הוא חיפש את אליהו הרבה זמן, ולא מצא אותו, ובהמשך הפסוק הזה כתוב שהוא בעצם השביע את כולם, להגיד, כן, בטוח שלא ראיתם את אליהו? עכשיו, איך הוא יכול להשביע אנשים אם הם לא תחת שלטונו, ולכן הם טוענים שהוא שלט על כל העולם. נבוכדנצר, דכתיב, היה הגוי והממלכה לא ייתן את סברו באור מלך בזל, כן? כאילו, אם מישהו לא, זאת אומרת, הוא שלט על כולם. אחשוורוש, עד המראה, כבר הסברנו שאחשוורוש שלט בכל המקומות האלו. סימן שסטח זה סימן לסוגיות הבאות, עכשיו, שזה בעצם כל השאלות שנשאל עכשיו על, על הזה. אמרנו יש שלושה אנשים ששלטו בכל העולם, עכשיו נשאל על עוד כמה, שין, סמך, דלי, כף, אתם תראו עוד את שנייה מה זה, שלמה, סנחריב, דריווש וקורניש, אוקיי? Okay? והאיכה שלמה, כן, הם עושים סימנים כדי שנזכור. מה לגבי שלמה, מה, הוא לא מלך בכל מקום? אומרים, לא סליק מלכותי, הוא לא סיים את מלכותו. מה זה אומר? אז אומרים, אני למאן דהר מלך והדיוט. כאילו, יש כאלה שאומרים שקודם הוא מלך, אחר כך הוא איבד חלק מהמלוכה, כאילו הוא הפך להדיוט, אוקיי, okay? נראה עוד מעט מאיפה זה. אלא למאנדה אמר מלך והדיוט ומלך, אבל יש כאלה שאומרים שהוא היה מלך, ואז הפך להדיוט ואז חזר להיות מלך. אז מה הייתה למימור? בסופו של דבר הוא כן היה מלך שסיים, נכון שזמן קצר היה הדיוט, אבל הוא סיים את מלכותו בסוף החיים. אז מה אומרים? שלמה מילתא אחריתא רבה. הוא עניין אחר לגמרי. כן, okay, כאילו יש קטגוריה של אלו ששלטו בכל העולם. אז יש את שלמה מעל הקטגוריה הזאת, למה? שמלך על העליונים ועל התחתונים, שנאמר וישב שלמה על כיסא השם. Okay, בעצם, וזה החלק שהוא היה הגיוט בעניין הזה על העליונים, כאילו בחלק מהמלכות שלו הוא שלט גם על העליונים ובחלק לא, אז לכן בגלל שהוא שלט על העליונים גם הוא בקטגוריה אחרת, כי אין אף אחד אחר. שעשה כזה דבר. מה המשמעות, כן, זה קצת יותר קשה להבין, שהוא בעצם שלט על העליונים, כן, אבל בסדר, נשאיר את זה כרגע. והאהב הסנחרי, דכתיב, מי בכל אלוהי הארצות האלה אשר הצילו את ארצם מידי? כן, הוא בעצם אומר, אין אף אחד שיכול לעמוד נגדי. אז הנה, כנראה הוא שלט בכל העולם. אז למה הוא לא ברשימה? האיכא ירושלים דלא <דלוק> כבשה, זה במלחמה עם חזקיהו, והוא לא הצליח לכבוש את ירושלים, אז הנה, הוא לא שלט בכל העולם. והאיכא דרייבש, דכתיב, דרייבש מלכה כתב לכל עממיה ולישנה די דיירין בכל ערה שלמכון יסקה. כאילו, הוא דיבר על כל אומה ולשון, בעצם הוא שלט עליהם כנראה. אז האיכא שבט דלא מלך עליהם. לא, no, כי היו שבט, זה נכון שהוא שלט על רובם. אבל לא על כולם, כי היו שבע שלו, איך אנחנו יודעים? כי הוא היה, כן, לא רחוק מחשוורוש, נראה את זה בהמשך, ומה כתוב? דכתיב שבר קדם דריווש והקימה מלכותה לאח שדר פנאיה מאה ועשרים. הוא שלט על מאה ועשרים ולא על מאה עשרים ושבע מדינות, ולכן כנראה הוא לא מלך על שבע מתוכם. ואיכה <עיקה> כורש, מה לגביו? דכתיב כה אמר כורש מלך פרס, כל ממלכות הארץ נתן לי השם? אה, אמר כורש שהשם נתן לו את כל ממלכות הארץ. אז הנה, רואים שהוא שלט בכולם. אז מה אומרים? זה הכי יפה. האטם איש דבוכי דקה משתבח בנפשי. הוא סתם אמר את זה על עצמו, זה לא היה אמת. כאילו, הוא מנסה להגיד לה, אני הכי טוב, ובו בו. אוקיי. בימים ההם כשבט המלך. Okay, ואז כתוב בעצם שהוא עשה משטר לכל שרה ועבדיו, נכון? אז הוא, ו ואז כתוב, אני אקריא את הפסוקים, בימים ההם כשבט המלך אחשורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה, בשנת שלוש למלכו, עכשיו אנחנו נדרוש את הבשנת שלוש למלכו, אוקיי? Okay? אז אמר רבא, ואז כתיב בתרי הגמרא אומרת, בשנת שלוש למלכו, אמר רבא, מהי היא כשבט? לאחר שנתיישבה דעתו, למה דווקא כאן, בזמן הזה? בשנת שלוש למחוא למה הוא החליט לעשות משתה ולמה כתוב כשבט המלך הכוונה נתיישבה דעתו, איך נתיישבה דעתו. אמר בל שצר חישב וטעה אנא חשיבנה אבל לא טעים. בל שצר, שהיה לפניי הוא עשה טעות בחישוב איזה חישוב נראה עוד שנייה אני לא אעשה את הטעות שהוא עשה בסופו של דבר נראה ששניהם עשו טעות בחישוב איזה חישוב? אמר אנא Uh, אז אנא חשיב נבלות העינה, אני אעשה הכי תשובה, אני לא אתן. מאי, דכתיב, כי לפי מלאות לבבל שבעים שנה אפקוד אתכם. זה פסוק מירמיהו, שהקדוש ברוך הוא מבטיח בעצם שאחרי שבעים שנה של הגלות מבבל אפקוד אתכם. אני אחזיר אתכם. וכתיב למלאות לחרבות ירושלים שבעים שנה, אוקיי? כתיב בעצם ש, כן, זה, שבעצם הם יחזרו אחרי שבעים שנה. חשוב ארבעים וחמש לנבוכנצר, מה עשה בלשצר? וכאן שמתי כל מיני טבלאות בדף כדי לעזור, אוקיי? נראה איך חשב בלשצר, הוא אמר אוקיי. נבוכנצר היה ארבעים וחמש שנים. אז מתי אנחנו מתחילים את החישוב של שבעים שנה? ממתי שנבוכנצר עלה לשלטון? אז הוא היה 45 שנים, ב-23 אביל מרודך, הוא מלך אחריו, זה 23, ותרתי די די, ואז עוד שניים של בלשצר, השבעים. מה קרה? הגיע לשנת שבעים, מאז שמלך נבוכדנצר. נראה שזה לא היה הזמן שלה שהם הגלו, אוקיי? הוא התחיל מהזמן שעלה נבוכדנצר. ספר 70 שנה, ומה אמר? הוא אמר, הנה. הובטח לעם ישראל שהם יחזרו והם לא חזרו, אז מה הוא החליט לעשות? לעשות מסיבה. אף הגמנו דבי מקדש, והשתמש ישתמש בו, הוא הוציא את כל הכלים של בית המקדש, אמר, שלי הם עכשיו, כן, עם ישראל לא יחזרו. דעם אמר, גלו, סליחה, נבוכנצר, אוקיי, אז זה בעצם מה שחשב על שצר והוא טעה. עכשיו נסביר, לפני שנגיע לחישוב של נבוכנצר, הוא מנהל עד ארבעים וחמש שנים, מלאך, איך אנחנו יודעים שהוא מלאך לארבעים וחמש שנה? דאממל, גלו בשבע, גלו בשמונה גלו בשמונה עשרה, גלו בתשע עשרה, אוקיי? יש אמירה שבני ישראל גלו גם בשנה השביעית וגם השמינית של נבוכה נצר וגם בשנה השמונה עשרה וגם תשע עשרה. מה המובן? כן, okay, זה לא מובן בכלל. מה הם גלו ארבע פעמים? הם בעצם גלו פעמיים. אחד בימי, כאילו, או יש בעצם יהויקים ואז יהויכים ואז יש את החורבן בזמן ציקייה, אוקיי? Okay? אז גלו בשבע לכיבוש יהויקים גלות יהויכין שהיא שמונה לנבוכנצר כאילו מאז שהוא כבש את יהויקים אוקיי? לא היה גלות אז אבל היה גלות בזמן יהויכין אז מה הכוונה בשבע ובשמונה? הם גלו בשבע הספירה של השבע שנים זה מגלות יהויקים מתי היה גלות יהויקים? בשנה הראשונה של או בעצם בשנה השנייה של נבוכנצר ואז זה גלות יהויכין שהיא שמונה לנבוכנצר ואז זה יוצא אחרי שמונה שנים שמלך נצר, שזה שבע שנים אחרי ש... שהוא כבש את יהויקים, הם עלו לגלות. אז זה היה שבע ושמונה, שבע ליהויקים ושמונה נצר. גלו בשמונה עשרה לכיבוש יהויקים, גלו ציקיהו שהוא תשע עשרה נצר. כן? אז שמונה עשרה שנה מכיבוש יה... יהויקים, אז אנחנו מגיעים לציקיהו, שאם סופרים תפילת נצר, מגיעים לתשע עשרה. אז בעצם יש... שתי גלויות, מייחין וציקיהו, וסופרים אותם גם מהזמן שנבוכדנצר כבש את יהויקים, וגם מהזמן שנבוכדנצר התחיל לשלוט. אוקיי, okay? ובכך אנחנו מגיעים לתשע עשרה, אוקיי? ואז, דאמרמר, שנה ראשונה, וכאן נראה את זה בפנים, בשנה הראשונה של המלכות כיבש נינווה, שנייה כיבש יהויקים. אז בשנה השנייה, שזה בעצם כן, שנה אחרי שהוא התחיל לנאוף, הוא כבש את יהויקים. וכתיב, ויהי בשלושים שנה לגלו יהויכים מלך יהודה בשנים עשר חודש בעשרים וחמישה לחודש, נשא וילמור מורדך, מלך מבלבל בשנה מחותו, את ראש היכים מלך יהודה ויוצא אותו מבית הכלא. Okay, עכשיו, בשלושים ושבע שנה לגלו יהויכים, אז אם גלו יהויכים בשמונה שנים של נבוכדנצר סופרים עוד שלושים ושבע, כן, okay, מהגלות, מתחיל וילמור מורדך, אז זה בעצם מגיע לארבעים וחמש, שלושים ושבע, פלוס עוד, עוד שמונה, מגיעים לארבעים וחמש, אוקיי? וכך הגענו לזה. עכשיו, תמני וצלטין ושבע, הרי ארבעים וחמש, כן, הם אומרים, שלוש... הם עושים בדיוק את החישוב, כן, שמונה ושלושים, שזה, uh, כן, ושבע, הרי ארבעים וחמש, כי בעצם זה היה, כן, למה הם אומרים את זה ככה? כן, שלושים ושבע ועוד שמונה, אני אמרתי, הם אומרים את זה, שבעים, הם אומרים. אה, לא, זה תמנה, שמונה, ועוד שלושים ושבע, בדיוק איך שאמרתי, זה ארבעים וחמש. אוקיי. עשרים ותפת אוויר מורדך, איך אנחנו יודעים שהוא מלך עשרים ושלוש שנים? גמרא, זה מסור. אוקיי, okay. אין מה, אין, אין okay. מה להגיד כאן. ותרתי דידי, ואז שנתיים שלו, שזה בעצם בל שצר, ואז אחרי שנתיים, כן, הגיע לשבעים השבעים, ואמר, השתוודאי תולו מפרקי, בטח הם לא, כן, יגאלו. ‫אפי דמני דבן קדש דבי שתמשפחו. ‫היינו תקאמר דניאל, ואמר אשמאי התרוממת, ‫ולמני דבאת הייתיו כדמך. כאילו אתה התרוממת על הקדוש ברוך הוא, ‫וכן, מה הוא אמר? ‫ולמני דבאתי הכלים של הבית, אתה ‫הבאתו לפניך, זה בדיוק כן, בגלל זה הוא טעה. הוא כתיב, ואז כתוב מה? בגלל שעשית את זה, בי בלל יקטיל בשוצר מכתה כסתן. Okay, ביום הזה הוא בעצם מת בגלל שהוא עשה את זה. אז הנה, אמר רכשוורוש, כן, okay, שאני לא אעשה את הטעות הזאת. אז עכשיו הוא כתיב, אז איך הוא חישב? אז בואו נראה. הוא כתיב, דרייבש מדעה קיבל מחותה קיבל שנין שיטין וטרטין. אוקיי, okay, דרייבש מלאך uh, קיבל שנין שיטין וטרטין, רק שנייה, הכוונה כאן. כל הארמית הזאת זה די מסובך, הכוונה כאן, שנייה, כן זה הסוף, כתיב דרייבש המדי קיבל את המלכות והוא קיבל שישים ושתיים שנה. אה נכון, זה לא קשור לענייננו, זה רק להגיד שמלשיסר מת ומביאים על זה את הפסוק הזה, שדריבש לוקח את תפקידו, יש שני דרייבש, אוקיי, שלא נטעה ונבלבל. אוקיי? Okay, עכשיו, בא אחשוורוש ואמר, אמר אי הוא מיתתאי, אנא חשיב לא טעינה, אני אעשה את החישוב ואני לא אטעה, אה", למרות שהוא גם טעה. מי כתיב למלכות בבל? לא כתוב. כאילו, למה הוא חשב להתחיל מנבוכדנצר? כי הוא חשב שבעים שנה לבבל, זה למלכות בבל, כשעלה נבוכדנצר לשלטון. אבל הוא אמר לבבל כתיב, לא למלכות בבל. מה לבבל? לגלות בבל. Okay. Okay, עכשיו, הבעיה, איזה גלות, כן? כי היו שתי גלויות. כמה בצירן, עכשיו, כמה הפרש שיש ביניהם, תמנה. כי הוא בעצם מתחיל מיהויכים, מגלות יהויכים ולא מגלות צדקיה. וזה היה בשנת השמיני למלכותו. חש שבעיה חילופיים. כאילו, ועכשיו הוא, הוא מוסיף עוד שמונה שנים שלא היו בהתחלה, כי לא מהשנה הראשונה של נבוכנצר, אלא מהשנה השמינית. אז, חדה דיבר שצר. בעצם באר שצר מלך שנתיים, ואז בתוך השנה השלישית הוא הוציא את הכלים של בית המקדש, אז זה בעצם כבר שלוש שנים לבאר שצר. <coughs> חמש דריווש וכורש, okay? אוקיי, <אז> יש איזשהו מניחים, לא ברור מאיפה הם מגיעים לכך, אבל שדריווש שמלך אחריו וכורש שמלך אחריו, הם היו סך הכל חמש שנים. ותרתי דידי, ואז עוד שנתיים של אחשווהול, כי הוא מלך אחרי כובש, השבעים ובכך הוא הגיע לשבעים שנה. כיוון דחז הוא דמלו שבעים ולא איפוק, אמר, כן, אז אחרי שנתיים וזה בשנת שלוש למחוז, סוף סוף אנחנו מגיעים, איך הגענו לשנת שלוש למחוז? אמר רשתה ודאי, שהוא לא מפרקי, כאילו הוא הגיע שבעים שנה, הם לא חזרו ארצה, אז אפיק מנה דבי מקדש וישתמש בהוא. בא סטן וריקה ביניהם והרג את ושתי, אוקיי? במקום שהוא נה, נהרג כמו בר שצר, ושתי נהרגה. והעכשיו הגמרא אומרת, השפיר חשיף. היא אומנם עמית עתה, והיא באה אל אלימים מחברות ירושלים. אז אומרים לא, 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 הוא לא שפיר חשב. הוא לא חישב בצורה הנכונה, כי הוא היה צריך למנות מציקייו. עכשיו אנחנו נראה סוף סוף כמה בצירן, אז כמה חסרים לו, כן? הוא טעה ב-11 שנה. כי בין השנה השמינית לבין השעה השנה ה-19 של צוקיהו, יש 11 שנה, אז איזה שנים זה? אז בואו נראה. אי הוקם המלאך ארבע הוא היה מלך 14 שנים, וארבע דידי, היא באה אלו למבנה בית המקדש, אוקיי? ואז מגיעים לכך שמתי היו צריכים לבנות את בית המקדש? בדיוק בסוף תקופת אחשוורוש, כן? כי בעצם אם נוסיף לשנה השלישית שלו, עוד 11 שנה, מגיעים לשנת 14, שזה השנה האחרונה שלו. ואז אומרים, אבל יש בעיה, אללה מכתיב, בדין בתה אבידת, בית אלוהי בירושלים, והבבצלה, אוקיי, אני אקריא את כל הפסוק שלא מופיע כאן, עד שנת טרטן למלכות דר יבש מלך פרס. כאילו, ובעצם, הם לא הורשו לבנות את בית המקדש עד השנה השנייה לדר יבש השני, שזה עוד שנתיים לאחר שסיים אחשוורוש. אז יש משהו לא נכון בחישוב. אז אמר לבא, שנים מקוטעות היו, מה זה אומר שנים מקוטעות? אחד, חשבנו מקודם שבעצם, אה, שצ, אוקיי, אז גם בבלש... רק אה, שנייה, גם ב... כן, גם בבלשיצל אמרנו שהוא מלך שנתיים ואז בשנה השלישית, אבל בעצם זה שנה מקוטע, כי הוא נהרג בתחילת השנה השלישית, אז כשאנחנו סופרים את השנים לדריווש וכורש אחריו, הרי זה כבר התחיל בשנה השלישית שלו, אז יש חפיפה בין השנים. גם דריווש וכורש כנראה הם מכו רק ארבע שנים בין שניהם כי בעצם גם הייתה חפיפה של שנה ביניהם שזה נחשב גם לדריווש וגם לכורש כאילו אחת שנתיים אחת שלוש אבל בעצם הייתה חפיפה ואם כן מורידים שנתיים אלו ומגיעים לכך שכשאחשוורוש סיים את תפקידו בשנת הארבע עשרה זה לא היה אחת עשרה שנה כן אחרי כאילו זה היה לא בואו נגיד את זה בצורה אחרת בסופו של דבר צריכים עוד שניים של יבש, בכדי להגיע ל... למספר 70, כל זה נמצא על הטבלה בדף, אז אפשר בעצם לעבור על זה ולראות אז איך כולם טעו ובעצם מה החישוב הנכון, כאילו אפילו כשהגענו לחישוב הנכון היינו צריכים לשנות טיפה בכדי שהדברים יסתדרו. ובזה נסיים להיום, לה הרבה חישובים, ונמשיך מחר עם הדרשות על המגילה.